אדם פשוט הגיע. תקשיבי. טוב. זה מספק אותך הפשוט הגיע הזה? כי אם כן, לא, כי אם כן. לא. שיש לך פחד, תגידי, הוא פשוט הגיע. נכון. זה אותו אחד, זה לא שתיים שלי. מה הבנת? הבנתי שאני צריכה להסתכל, להיכנס לזה יותר. למה? כי אם זה הבסיס לפחד, אז כל פעם שיבוא לי פחד, אני אגיד כי ככה. ואז אני אהיה בפחד. כי פחד ורצון אותו אחד, פחד ורצון זה אותו אחד, בלי פחד, בלי רצון אין פחד. אוקיי. אוקיי, נחזור לסיגריה. כן, פעלה. אבל אני רוצה שתביני את זה, שכל פעם שיש לך פחד, שלב ראשון, לזהות מה אני רוצה שאני מפחדת בגללו. לא יכולה להבין את זה. אני לא יכולה להבין את זה בראש, שזה מגיע, כשבא לי רצון לסיגריה, אני משנה סיגריה. רגע, אמרתי משהו אחר, כל פעם שיש פחד, תבדקי איזה רצון יש מאחורי הפחד. כל פעם שיש פחד, תבדקי איזה רצון יש מאחורי. אני חסומה במקום הזה. למה? לא יודעת. מה זאת אומרת חסומה? תסבירי. כשמגיע לי פחד... דוגמה, תואר יהיה... כן, נגיד, מפחדת, למה את מפחדת? לא רוצה שהוא יטרוף אותך. נכון. רואה שהבורסה נופלת, כן, נגיד, מפחדת, למה? את לא רוצה שהיא תקסה לבורסה. בסדר, אז עדיין הבנתי את זה, סופר. אבל מה הרצון? רגע, קודם כל, ברגע שיש פחד, להבין מה הרצון שמפחיד או שמפחיד אותך. אוקיי. אחר כך לשאול, למה אני רוצה את הרצון הזה? בדרך זה, לפתור את הפחד. אני מבינה את הרצונות שיש לי, שמגיע לי פחד, של כל מיני דברים, כמו... לדוגמה סיגר, או כמו מים. את מפחדת אבל מסיגר? לא יודע, איזה פחד אני אדוב לה. אני נגיד פחד. פחד, אני יודעת, שלא יהיה לי כסף. נגיד, אוקיי, מה יש מאחוריו? איזה רצון יש מאחורי הפחד שלא יהיה לך כסף? שאני אוכל להסתדר. לא, בסיס, אני מפחדת שלא יהיה לי כסף, פירושו. אני רוצה שיהיה לי. כן, אני רוצה שיהיה לי. ולא בטוחה שיהיה לי. יש הרבה מפחדת שלא יהיה לי. כן, אבל אז אני מנסה לפרשם. רגע, חכי, אני רוצה שיהיה לי. פלוס, אני לא בטוחה שיהיה לי. יש הרבה מפחדת שלא יהיה לי. כן. חייבת להבין את זה, זה לא מורכב כל כך. מה הבנת? אני מפחדת שלא יהיה לי כסף, פירושו. אני רוצה שיהיה לי ולא בטוחה שיהיה לי. אני כאן מפחדת. אתה רוצה ולא בטוח שזה יקרה מה שאתה רוצה. אוקיי. אי ודאות, כאילו. אי ודאות. לא רק אי ודאות, זה שילוב של שני רכיבים. גם, כן. אני רוצה ולא בטוחה שזה יקרה. עכשיו, האם את יכולה בטוחה שיהיה לך כסף? לא. האם את רוצה כסף? כן. עכשיו, השאלה היא מאיפה בא הרצון הזה? מאיפה בא? אני רוצה כסף. מאיפה הוא בא, נגיד? ואני רוצה שלא יחסר לי כסף, מאיפה זה בא? לא מבינה את השאלה. לא מבינה את השאלה. איך שנולדת התחלתי לרצות כסף? לא, אבל אנחנו חיים בעולם שוואלה זה אמצעי חשוב. תספרי לי, מה קרה? מתי היה הרגע הראשון שפתאום רצית כסף? מה קרה? ברגע שהתחלתי לקבל דברים שנקנו על ידי... תחלתי שאלה, את חייבת לרצות כסף לדעתך? האם את חושבת שאת חייבת לרצות כסף? כן. אוקיי, אם כן, זו מה שאת גם חייבת לפחד שלא יהיה לך כסף. אין לזה פתרון. אם את חושבת שאת חייבת לרצות, זו מה שאת חייבת לפחד שלא יהיה לך. אין לזה, אין פטנט אחר. מבינה מה אני אומר? את מבינה ש... הרצון מחייב את הפחד, אני מבינה שאם יש רצון חייב להיות פחד. אם יש אני רוצה כסף, פירושו, ב-100% אני מפחדת שלא יהיה לי. אין אפשרות שגם לרצות וגם לא לפחד. אם את אומרת, אוקיי, תראה, אני חייב בחברה שצריך כסף, אז אני חייבת לרצות כסף. אז זה בעצם אומר, אני חייבת לפחד. איך זה שיש דברים שאני רוצה אבל לא מפחדת? מה הדוגמה? אני רוצה לשתות, אני רוצה... כי את חושבת שיהיה לך. יש פה שני רכיבים. קודם כל בתיאוריה, את גם מאוד מפחדת שאולי יום אחד לא יהיה לך לשתות. את גם מאוד מפחדת אולי שלא יהיה לך כסף לסדרה היום. בתיאוריה, אבל אני לא...
בסדר, זה לא מודע. ברמת העיקרון, ברמת העיקרון יש בתוכך גם פחד. אחת מהסיבות שאת עושה כסף זה שיהיה אפשרות לשתות. עכשיו, הפחד הוא נובע משתיים. אחד שאת רוצה, שתיים שאת לא בטוחה שזה יקרה. את מבינה את זה? סברתי את זה הרבה פעמים. עד שתבין את זה. מבינה מה אני אומר בכלל? מבינה. עכשיו שאלת אותי שאלה, אז איך זה שאני רוצה ואני לא מפחדת? כי יש דברים שאת יותר בטוחה שהם יקרו. אבל הפחד, מה את מבינה? שאם אני רוצה, אני מפחדת שזה לא יקרה. יפה. עכשיו, אם רוצים, נגיד, לשחרר פחד, אז או שתהיה בטוחה שזה יקרה, איך את יכולה להיות בטוחה שזה יקרה? או שתבררי למה אני רוצה שזה יקרה. תראה, יש דברים שאני רוצה, יש לי את הספק. אוקיי, אני רוצה משהו, יש לי את הספק. נסה לחפור קצת, אומרת, נו, ואם לא יהיה. זאת אומרת, אני רוצה משהו ויש לי את האפשרות בראש שזה לא יקרה. לא יכולה לקבל את זה, שזה לא יהיה כרצוני. ואני לא יכולה להתנגש, לא יכולה לקבל את החוסר ודאות הזאת. אוקיי, אבל למה? אבל עוד פעם, תני דוגמה נגיד. דוגמה, דוגמה, חפשי. מה זה דוגמה? למה את מדברת? מה זה דוגמה? סתם אומרת, בלי שבראש יש לך דוגמה. לא, בראש אין לי דוגמה, אבל אוקיי, נניח שאני יוצאת מהבית, אוקיי. יש אנשים, אני יודעת שיש אפשרות שככה וככה וככה דברים יקרו, טטטטה. אני יודעת את זה בראש, אבל אני לא מוכנה לקבל את זה. עכשיו למה? כי אני רוצה שיקרה... כרצוני. ולמה רצונך הוא ככה ולא אחרת? לא יודעת. בואי תנסי לחשוב. מה יש לך לא יודעת, לא יודעת? אני לא יודעת. את רוצה דברים, תסבירי לי למה את רוצה אותם. כי אני לא מבינה את העניין הזה, אוקיי? למשל, אם יצאתי מהבית, אוקיי? ויש אפשרויות שמישהו יגיד לי ככה, מישהו יגיד לי ככה, מישהו יגיד לי ככה. מבחינת המחשבה, לא אכפת לי, זה לא באמת מעניין. כאילו, זאת אומרת, כל אחד יכול להגיד מה שהוא רוצה. אבל מצד אחר, או שאולי זה שכנוע עצמי, מצד אחר, אם יש לי איזו תמונה שאסור שיגידו לי, אסור שיגידו לי דברים מסוימים, אבל אם אני חושבת שיגידו לי דברים מסוימים, אני יודעת שלא יקרה תכלס כלום, אבל עדיין יש שם פחד. כי את לא באמת לא אכפת לך. לא, אבל אז אני לא יודעת, אני תקועה במקום הזה, אני לא... אז אני אומר, רגע, באיזה מקום את תקועה? זה במקום הזה של בין לבין, שאני לא בטוחה. שאני לא באמת בטוחה שאני לא, שלא אכפת לי. אז אני מבין, אז מה האמת? שגם אכפת לך וגם לא אכפת לך, נניח. כן. אוקיי, אבל יותר אכפת לי מאשר לא אכפת לי. יפה, עכשיו מה אנחנו עושים? זה דרך אגב, זה השורש של הכל אצלי. וזה כל הפחדים ככה. וואלה, באמת? כן, גדעי לך משהו. אולי נכתוב על זה ספר, על התמילית הזאת. יאללה, לך עוד אחד. אוקיי. יש דברים שאת מפחדת, יש דברים ש... לא, סליחה, יש דברים שאכפת לך, יש דברים שלא אכפת לך, ויש דברים שאכפת לך באופן יחסי. עכשיו, אני לוקח את החלק שכן אכפת לך. למה אכפת לך? כן. למה? מה יש מאחורה? תני דוגמה. נגיד, אני לא רוצה או לא מוכנה לקבל את זה ש... שלמשל יבקרו אותי. את לא רוצה שאנשים יבואו לבקר אותך? יבקרו אותי. כן, אני צחק. שלא יבואו לך ביקורת. כן. למה? שלא יבואו לביקורת. זה עושה לי לא טוב. נתן לי להרגיש טיפשה. לא שווה. את עוד רחוקה, כי את לא מרוכזת בכלל. כמה שאת נראה לך שאת חכמה, זה מדהים. כמה את הדברים הבסיסיים את מפספסת. אוקיי. מה נסגר איתך? שאלתי שאלה בסיסית, למה את רוצה שיבקרו אותי? עד כמה פעמים גם דיברנו על זה? מה, לא הבנתי מה אני אמורה לך. למה את לא רוצה ש... את האמת. זאת האמת. שמה? למה את לא רוצה שיבקרו אותי? לא רוצה להרגיש רע, זה עושה לי רע. זה עושה לך רע? כן. למה זה עושה לך שמפירה לך ביקורת? כי זה נותן להרגיש חסרת ערך, התנשאות ממישהו. והזמן שאני נותן לך להרגיש חסרת ערך, מה הבעיה בזה? מה? ונגיד שזה יגרום לך להרגיש חסרת ערך, אז מה הבעיה? תרגישי חסרת ערך. לא, אין כזה דבר להרגיש חסרת ערך. לא. מה, מחויב? זהו, מצאנו את הדברים מחויב המציאות. למה, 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 למה אין כזה דבר? למה יש כזה דבר? יש כזה דבר, לא אצלי בראש. למה בראש שלך יש? אני לא מוכנה להרגיש חסרת ערך, למה? כי אני לא
כי זה עושה לי רע, אני לא יודעת למה, זה פשוט עושה לי רע. זה מה שאנחנו מנסים להבין. אני לא יודעת. בוא ננסה להבין. מרגישה שאני כאילו מתבטלת, אני לא יודעת איך להסביר לך את זה. תסבירי, תסבירי, או, תסבירי, תסבירי, כן. את לא יודעת איך להסביר את זה לעצמך, את מתכוונת. נכון. אני לא צריך שתסבירי לי, אבל אני יודעת ההסברה. מה ההסבר? ההסבר הטוטלי? אולי תדבר, כן. אולי תגיד מה ההסבר. מה ההסבר באמת? ההסבר הוא שאם את תבדקי למה את מפחדת, את תראה שבכלל לא צריכה לפחד. אבל אם תבדקי זה עד הסוף. אתה מבין שיש לי את הקטע הזה בפנים. אבל עד הסוף לבדוק את זה. יש לי את הקטע הזה בפנים. לקחת רצון אחד, אבל עד הסוף לבדוק אותו. זה פשוט מטורף. יש לי את שני אלה בפנים. אבל לא במאה אחוז. נכון. זה ה-50-50 הזה משגע המחשבה. בסדר, בשביל זה... בשביל זה... אין כבר כוח. אז תיכנסי בו. אין, לא יודעת איך להיכנס בו. הנה, עכשיו. הוא בא ועושה לי כבש. הוא אומר לך, תקשיבי, מחויב שלא יצחקו עליך. מחויב שיהיה לך ערך. מחויב, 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 מחויב. ואת אומרת, מי אמר שאתה מחויב? למה מחויב? אולי לא מחויב? אז כשאני מתחילה להתנגד, אני עולה למנגל. למה? אני מסרפת. אני מדברת לך ברצינות, יש לי כאבים בגוף. איזה מנגל? למה זה מצחיק אותך? למה? מאיזה מנגל? לא יודעת. זה, מה זה... תראי, יש לך מחשבה שאומרת... בא לי מחויב. מחשבה, אוקיי? בא, אני אתן לך דוגמה. בא לי מחשבה, איזשהו רצון. תני דוגמה, תני דוגמה, תני דוגמה. או שזה... רגע, אני מנסה לחשוב. יש לי דוגמה, למשל... אוקיי, למשל איזה בחור שאני רוצה, אוקיי? שלא יודעת כאילו מה סגור שם והכל, והוא... הוא מדבר איתי, ואני, עכשיו אני רוצה דברים מסוימים ממנו, עכשיו אני לא יודעת בדיוק מה הסיפור, ויש לי רצון ש, ואני מפחדת, כאילו אני מפחדת ללכת צעד קדימה בשביל לא להיפגע, זאת אומרת מחויב שאם אני אכנס לאיזשהו עניין איתו, יש מצב שאני אפגע, אוקיי? עכשיו, אני לא מוכנה, זאת אומרת, מחויב שאני לא אפגע. כאילו, יש לי את העניין הזה שאוי ואבוי אם אני אפגע, אז אני לא עושה שום דבר. עכשיו, אני מפסידה בינתיים. או מרוויחה את זה שלא נפגעת. אבל אני מפסידה. או מרוויחה את זה שלא נפגעת. אבל יש לך את המחשבה שאת גם מפסידה, ואז את משהו, איפה פה מנגל? תמשיכי למנגל, איפה מנגל? ואז אם אני עושה משהו שהוא כאילו שובר את המחויב, כן, שמה אומר המחויב? אל תדברי איתו, אני יודעת, כאילו שאני לא אגיע לאינטראקציה בכלל שיש מצב שאני אפגע. אז אם אני עושה דברים כאלה, עכשיו יש לי את המחשבה, אם אני מדברת איתו, אם אני באינטראקציה, יש לי את המחשבה שאני אפגע, ולמרות, כשאני עושה את זה, אז אני ממש נשרפת, אני ממש מפחדת, יש פחד גדול שם. ממה? שאני אפגע, כי אני כאילו מנסה לשבור את המחויב. כאילו, איך אני לא יודעת להסביר לך את זה. אני אבל בעיקרון, לא אמרתי לך, אם את מפחדת, אז תעשי את זה. ממנית לא שמעת את זה אף פעם, סתם שתדעי. אני לא אמרתי לך, אם את מפחדת משהו, אם את מפחדת לדבר את זה. אבל זה ברור שזה זה. לא. כי אם יש לי משהו שהוא מחויב, אני כבר מפחדת נכון, אבל אני לא אמרתי לך, אם יש לך משהו שהוא מחויב, תדברי אותו. אז מה, אז אני חייבת אותו מחויב? אם את אומרת מחויב, שיהיה לי יד, קחי יד, קחי, תגידי, לא חייבת שיהיה לי יד. ואני אמרתי לך, קחי את מה שאת חושבת שהוא מחויב, ותבררי למה הוא מחויב. זאת אומרת, מחויב לי להבין למה זה מחויב לי. אוקיי. עוד פעם, עוד פעם, יש, אני לא רוצה להיפגע. כן. אז את הולכת ואת אומרת, אוקיי, אני מפחדת לדבר איתו, אני אדבר איתו דווקא, נגיד. זה לא שומעת את זה ממני, כי אני פשוט יודע איפה זה מוביל. זה מוביל לשלב של אני מפחדת למות, אז אני אתאבד. אני מפחדת להישרף, אני אכניס עד לאש. אני מפחדת שלא יהיה לי אצבע, אני אחתוך את האצבע. כאילו, לא עשינו בזה כלום. אוקיי. כי זה כאילו המקום שאני נמצאת. אני לא אמרתי לך ללכת לשם, אני אמרתי לך למקום יותר... אמרתי לך משהו אחר. את דוגמה, נגיד, מפחדת לדבר עם הבחור, נניח. כן. אל תדברי איתו, את לא צריכה לדבר איתו. אבל הכל, תתני לפחדים לנהל אותך. את מפחדת לעשות משהו, אל תעשי. את לא מפחדת משהו, סבבה.
אבל יש דבר אחד שהוא מחויב, להבין למה אני מפחדת לדבר איתו. לא אומרת לך לכי תדברי איתו. אוקיי. אבל זה נכון שאת יכולה לדבר איתו ולנסות להתבונן למה אני מפחד לדבר איתו. אבל בעיקרון המטרה היא זה לא שתגידי אוקיי, מה מחויב לי? שאולי אפשר להיפגע, אז בוא נעשה שאני אפגע. זה לא הרעיון. כן, אני מבינה מה אתה אומר. מה את מבינה? שלא, זאת אומרת, להתבונן בפחד, אוקיי, להבין מה, מאיפה הוא בא בכלל. מאוד פשוט, יש בחור, נגיד, את אומרת, אני מפחדת לעשות פעולה כי אני לא רוצה להיפגע. כן. זאת אומרת, מה מחויב שאני לא אפגע? עכשיו, אני אומר לך... תראה, אני, תראה, ניקח בדוגמה הזאת של הבחור, אני כבר מכירה אותו, וכבר היינו בסוג של קשר, וזה, אני יודעת כאילו לאן זה הולך. עכשיו, אני יודעת שזה כאילו, זה לא רציני, נגיד ככה. וזה... אבל מצד אחד, אני יודעת כאילו שזה... יש לי את האפשרות לשנות, יש לי את האפשרות לשחק, אבל אני לא רוצה, אני נורא רוצה אותו. אבל מצד שני, יודעת שזה לא רציני, כי על סמך מה שהיה כבר פעם. לא, אני מכיר את הסיפורים, אז... אוקיי, אז... את לא רוצה להיפגע. נכון. אוקיי, אני מבין. אבל מצד שני, אני כאן רוצה להיות איתו. אפילו את המעט שהוא יכול... את כל הסיפורים האלה אני כבר מכיר את הסיפורים. על זה עכשיו שיחה בנושא זוגיות. לא אכפת לי בזוגיות עכשיו. מדבר על משהו אחר. אני מדברת, אוקיי, זה לא אותו עיקרון, אוקיי. הרעיון הוא לשאול את עצמך למה אני לא רוצה להיפגע. אני לא אמרתי, לכי תגרמי לעצמך להיפגע. תבררי למה אני לא רוצה להיפגע. בסופו של דבר, כי זה תן לי הרגיש רע, אבל... למה, למה? מה זה אומר להיפגע? נגיד שתרצי אותו והוא ידחה אותך דוגמה, נגיד. נניח, כן. תגיד, למה זה יפגע בך? אני רגיש חסרת ערך. אוקיי, ומה האמת? חסרת ערך? מה האמת? יש לך ערך? האמת היא... שאני מרגישה שכן, כן. אז מה אכפת לך מה הוא יגיד לך שהוא לא רוצה אותך? מה אוקיי? לא, אני מבינה מה אתה אומר, זה לא ממש מרגישה בעלת ערך, בגלל זה כל הסיפור. אז למה את מספרת לי שאת פשוט חושב שיש לך ערך בעינייך? לפעמים, בדברים מסוימים. עכשיו בואי נניח נגיד שהוא יגיד לך לא רוצה אותך, ואז הוא יחזק אצלך את המחשבה שאין לך ערך. מה את רוצה שיהיה לך ערך? למה את רוצה שיהיה לך ערך? למה חשוב לך להרגיש את בעלת ערך? אני לא אומר לך לכי תעשי דברים שיגרמו לך לפגוע בערך שלך. אני אומר, סבבה, את רוצה לבעלת ערך, את רוצה לאכול, תאכלי. אבל למה? תביני למה. כי אם תביני למה, אז את עדיין תוכלי לפחד, אבל את תוכלי לבחור. כי אני מבינה בדיוק מאיפה בא הרצון הזה. אני יכולה להסכים איתו, יכולה לא להסכים איתו, כי את יודעים מאיפה בא, אני לא רוצה להיות חסרת ערך. ואז את יכולה להגיד, אוקיי, לא בא לי לקחת סיכון את חסרת ערך, לא רוצה לדבר איתו, או אני יודעת מאיפה בא החסרת ערך, לא מפחדת מזה, כי אני יודעת מאיפה הוא הגיע. אני לא יודעת מאיפה זה מגיע. אז אנחנו חוקרים את זה עכשיו. מאיפה בא? מאיפה בא? מה? הערך. האלוהים הוא הערך? מי מחויב פה? מי? מה? יש לך רצון? שאת רוצה להיות בעלת ערך? כן. מחויב לך שתהי בעל? כאילו ברצון, את אומרת, אני מחויב לי? למה? זה כל המשחק של המחויב האפשרי. למה נתפס בעינייך כמחויב שתהי בעלת ערך? אני לא יודעת, יש דברים שאני נתקעת בהם, שאין לי בעצם תשובה. איך שנולדת ישר אמרת, אני רוצה לדבר על דרך? לא, בוודאי שלא, ויש דברים. זה שנוצר, מה קרה? מי מסתם, קרו דברים. מה קרה? קרו דברים בחיים שלי. מה קרה? מה גרם לך פתאום לרצות להיות בעלת ערך? קרו כל מיני דברים, אוקיי. אוקיי, כרגע את רוצה להיות בעלת ערך? כרגע אני רוצה להיות בעלת ערך בשביל ש... חשוב לך להיות בעלת ערך? כן, שאני לא אהיה פגיעה, שיהיה לי ערך, שאני יכולה לעשות מה שאני רוצה, שאני מחוסה מכל הצדדים. לא הבנתי למה חשוב לך להיות בעלת ערך. חשוב לך להיות בעלת ערך? כן. מפחדת לא להיות בעלת ערך? כן. למה מפחדת לא להיות בעלת ערך? כי חשוב לך להיות בעלת ערך. נכון. למה חשוב לך להיות בעלת ערך? למה זה חשוב לך? חושבת שזה סתם לסיבה? נניח. לא.
כי אם זה סתם בלי סיבה, אז את גם לא אמורה לפחד. או שזה לא סתם בלי סיבה. יש סיבה. אז למה? למה חשוב לך להיות בעלת ערך? זה סוג של מגננה, אני יודעת. מגננה ממה? זה מדהים כמה את הולכת סחור סחור. מדהים, יפה. שמחה שאתה נדם. הנה, מתי תתעייפי? אני לא מבינה אותך בכלל. אני לא... שאלתי שאלה פשוטה. לא, לא. למה את לא רוצה לחזור? אני לא מבינה אותי, אני שאלתי אותך. לא מבינה אותך שאתה אומר הולך לסחור סחור, בשבילי זה... יש משהו מתחת לזה, מה יש מתחת לזה? אני יודעת. אז תציע אותו. לא יודעת. לא יודעת. את יודעת, נגיד לך מה... אני לא יכול... אני אגיד לך מה, אני אשאל אותך למה את לא רוצה, למה את רוצה להיות בעלת ערך? אז תתני לי תשובה. אז אני אשאל אותך למה. ואז תתני לי תשובה, ואז אני אשאל אותך למה, ואז תתני לי תשובה, ואז אשאל אותך למה, ואז תתני לי תשובה, ואז שתתעייפי, בסוף תגידי, אוקיי, זהו, עכשיו אני צריכה תשובה חדשה. אבל פשוט עוד לא הוטפת את עצמך, כאילו, כי למה? בסוף צריך להביא תשובה אחרת. למה? תביאי לי תשובה חדשה שלא הבאת אותו עד היום בכלל. את יכולה להביא לי איזה משהו חדש? הלאה. את רוצה לבעל הדרך? סולם, נכון? כן. אוקיי. תמשיך לשאול, נו. את רוצה לבעל הדרך? כן. למה? האם את מצליחה לראות איך אני רוצה להיות בעל הדרך, מנהל אותך, מפחיד אותך, מלחיץ אותך, מנגש אותך, כל וכו' וכו'? כן, מנהל אותי מאוד. כן. מה יש מאחורי אני רוצה בעל דרך הזאת? איך הוא הגיע לפה? מי שלח אותו אני רוצה בעל דרך? מה זה? מה יש מאחורי אני רוצה בעל דרך? מה יש מאחורי? אני לא יודעת איך להגיד את זה. איך שאת רוצה? עברית, אנגלית? אני לא יודעת איך להגיד את זה. אז תגידי, תגידי. אני לא יודעת, אני לא יודעת איך לקחת את, את, את התחושות האלה ש... שעוברות למה את זה. למה את רוצה להיות בעלת ערך? למה? אני לא אמורה לא שאני לי... אגיד, כי אני לא רוצה לא להיות בעלת ערך, נכון? כן. כי סתם יהיה. כי זה תשובה פגרת. נכון, כי זה תשובה פגרת. אז נגיד לי. כמו שמישהו מרביץ לך, ואת אומרת לו, למה אתה מרביץ? הוא אומר לך, כי אני מרביץ לך. אוקיי. אז בגלל שזה, בגלל שערך... כי הערך מגן עלייך ממשהו. שלא יפגעו בי, אני יודעת ש... מי יפגע בך? אנשים. לא יודעת, את רוצה להרגיש את בעלת ערך כדי שאנשים יפגעו בך? כן, כי אז... לא הבנתי. לא, זה לא קשור לערך. אוקיי, בואי נחזור עזרה לערך. זה לא קשור לערך. את לא רוצה שיפגעו בך כדי לא להרגיש חסרת ערך. זה איך זה קשור לערך? זה כן, נכון. לא, אבל זה הפוך. את לא רוצה שיפגעו בך כדי לא להרגיש חסרת ערך. נכון. אבל למה את לא רוצה להרגיש חסרת ערך? מה יותר בסיסי? אני לא רוצה שיפגעו בי או אני לא רוצה להרגיש חסרת ערך? מה נמצא בשכבות למטה? מה מבוסס על מה? לא רוצה שיפגעו בי. קודם לא רוצה שיפגעו בי ואחר כך את לא רוצה להרגיש חסרת ערך? אני לא רוצה שיפגעו בי כדי לא להרגיש חסרת ערך. אוקיי. אז מה הפנימי יותר? שלא יפגעו בי. למה את לא רוצה שיפגעו בך? שלא להרגיש הרבה דברים. מה? שלא להרגיש הרבה דברים. מה את רוצה להרגיש? קשה לי השיחה הזאת. קשה לי השיחה הזאת מאוד. למרות שאתה משתעשע וצוחק ונקרא פה, כלום, אני מנסה להבין אותך. אני לא, לא יודעת, אני לא... יש מקום, אני חסומה לאללה. אני חסומה לאללה. אוקיי. תנשמי. יש לי ככה, יש לי קול שמדבר עליי, קול מניה כזה, שאומר לי שאני מנסה לחפור ולחקור, אומר לי, תקשיבי לי, תקשיבי לי טוב. את... מפחדת, וזה עוד שלי שאלות. הבנת?
אז אני אומרת לו, לא, אני כן אשאל, ואז הוא בא, ויש מנגל כזה גדול, אז הוא שם אותי ככה על המנגל, ואני מצלט מכל הכיוון, אומרת לו, אתה יודע מה? אדוני הבוס, הלכתי איתך לשופט שאלות. עכשיו, כשאתה מביא אותי למקומות האלה, אני חייל להישרף, ואני לא אוהבת את המקום הזה. שבכל שאני נשרפת לחינם, בכל שאני נשרפת לחינם, יכול להיות שיש שם איזה, אין שם כלום, ואני סתם ממציאה דברים, אבל אני, בכל זאת אני נשרפת. עוד פעם, תסבירי מההתחלה. יש בתוכך קול שאומר לך? אל שאלי שאלות. אני באתי, אני אגיע לך, מביא לך כפות, ימינה, שמאלה, אל שאלי שאלות. תמשיכי לנוע. כן, אל שאלי שאלות. תתקדמי בתור. עכשיו הוא, עכשיו זה כאילו אני צוחקת, אבל הוא מנהל אותי החוש. זה כמו הפרות, שכאילו דוחפים אותה, משחיתה, ואתה כאילו מנסה לזוז, ואז תמשיכי להתקדמי קדימה. כן, זה דוגמה הבאת לי לצמחונית שתהיה לי בריא. אבל זאת האמת. אוקיי, כן. אוקיי, ויש... זה ממש ככה, יש... ויש לך דאגשן שאומר, אני לא זז מפה. כן, כן, ואז הוא מביא לו כזה. הוא אומר, אני לא זז מפה. תהרוג אותי, אני נשאר פה. כן, אבל הוא לא מוכן למות. אז הוא אומר, רגע, באמת, איימת עליי? אתה תהרוג אותי טוב, אני טס. אז תעשה איפה, להמשיך שהוא ישלוט בך. לשחיטה, כן, אתה מבין, אז זה לא מצליח. אבל מלא, מלא הוא, אם הוא אמר לך, תקשיבי, אני הולך להפחיד אותך עוד 3 פעמים, ובזה זה נגמר. אתה אומר, אוקיי, מה אכפת לי? אז עוד 3 פעמים אני אפחד, לא ישאל למה, 3 פעמים זה נגמר. אבל זה לא נגמר מתישהו. נכון. זה לא שהוא אומר לך, טוב, תקשיבי, אל תשאלי שאלות, מה אכפת לך? תוך 3 דקות סיימנו את הניתוח. תוך 3 דקות את עוברת לעולם הבא. לא, זה ממשיך, לא ממשיך. נכון. ואם אחרי המוות תמשיך להיות קיימת, אז זה גם ממשיך הפחד, כי אם יש קיום, יש רצון. אני לא יכולה אז להתאבד אחרי המוות? תנסי... אוי, אוי, איפה? אוקיי. אם תדעית מה שאני יודע, תוכלי להתאבד בלי לקפוץ. אז אני רוצה שתעביר לי במיידי את מה שאתה יודע. לנסות להסתכל פנימה, מאיפה הגעת? אתה לא יכול לעשות איזה משהו, זה ככה... אני יכול, עשיתי את זה הרבה פעמים, זה לא עזר. אז אתה לא יכול. אני רוצה להביא אותך למצב שתהיי מספיק אמיתית עם עצמך, שתראי שאת לא באמת מפחדת. אבל זה מצב של אמת, כאילו זה סוג של משהו שכאילו בתוכך את מכווננת את עצמך ביחס לאמת אבסולוטית, אז הכל נמחק, כל המציאות נמחקת. אני כאילו, אני מבינה מה אתה אומר, אני רק לא יודעת, יש שם מחסומים. כי זה תיאוריה, לא, כי זה תיאוריה, כי את לא באמת ממששת את זה. נכון. כי אפילו לשאול אותך, למה את מפחדת להגיש חסרת ערך? כבר את נתקעת לי פה, איך את רוצה להגיע לי לאיזה, לאולימפוס? אני שואל אותך שאלה, בואי נדבר על מה שדיברת עכשיו. יש לך את המקום שאומר לך מה, תקשיב את מפחדת וזהו? מה הוא אומר לך בעצם? זה כמו שכיורים אף פעם לא יש עולם עם הפלסטינים. אז מה יהיה? תעשה לך בטונת דבר לראש, אף פה לא יהיה שלום, תעשה לך מיגון. ואם הם יראו יותר רחוק, תעשה עוד מיגון. ואם יראו עוד רחוק, תעשה עוד מיגון. אוקיי, כן. לא, זה כאילו, זה יושב על מחויב מאוד חזק שם. זאת אומרת... כאילו, בואי נדבר על המקום הספציפי הזה של הפחד לבדוק למה אתה כאילו... שאלה לגיטימית, סליחה, אני חי בכדור הארץ, יש לי רצון. שמניע אותי, אני רוצה לדעת מאיפה הגיע? למה? יש לך תשובה לרצונות הסתומים האלה? יש לך תשובה לרצונות האלה? יש תשובה לכל דבר, תראי, הוא מגיע מאיפה שוב? הוא מגיע. מאיפה הוא מגיע? מהשטן, מאלוהים, מעצמך. מאיפה הרצון של אלוהים מגיע? שאלה מצוינת. ויש סיפור שנקרא אריאל בת הים הקטנה. את מכירה את הסיפור? לא. שמעת אבל את השם הזה? בת הים הקטנה. אוקיי, זה סיפור, יש בטרילוגיה הזאת, יש שם כמה, יש דבר שנקרא, בת הים הקטנה, סיפורה של אריאל. יש שם סיפור שלם שהמלך אמר, המלך שזה אבא שלה, אמר, אסור בממלכה שלי לשיר או לשמוע מוזיקה או לנגן מוזיקה. מי שזה, שולחים אותו לכלא. כך הוא החליט. עכשיו, זה עושה לה טוב מוזיקה. ואז יום אחד נשאר השיר או משהו, ותופסים אותה, עוצרים אותה, וסיפור שלם. אז היא אומרת לו, אבל למה? הוא אומר לה, את לא יודעת מה עשית, את ניגנת מוזיקה, ואיך העזת? היא אומרת לו, אבל למה? למה אי אפשר לשמוע מוזיקה? כאילו, למה? אתה לא רוצה שאני ניגן מוזיקה? אבל למה? מה הקטע שלך שאני לא יכולה לשמוע מוזיקה?
ואומר לה, אל תשאלי שאלות, אל תתחצפי, אל תשאלי שאלות. בול. אין דבר כזה. מי את שתשאלי אותי למה אסור לשמוע מוזיקה? יופי, בול. אמרתי לך, לשמוע מוזיקה, אל תשאלי מוזיקה. והיא, זה לא מעניין אותה. אוקיי. היא אומרת, אוקיי, אם אני לא יכולה לשמוע פה מוזיקה, אני לא נשארת פה. אוקיי. היא אומרת, אני אעזוב את הממלכה. לא ללכת, אבל... טוב, הבנתי אותך. היא בכל מקרה אומרת, תראה, אני פה לא נשארת. אני לא נשארת, אין לי פה מה לחפש, כי אם אני לא יכולה לשמוע מוזיקה, בשביל מה אני פה בכלל? וזה הקטע שכאילו יש חיים, ואת אומרת, אני רוצה להבין, אבל למה? למה אני צריך לרדוף אחרי הרצון שלי? למה? לא, אסור לך לשאול, יש לך רצון, במופלא ממך אל תדרוש. אם תשאל, תשתגע. כאילו זה איום כזה, תראה לך, אם תשאלי, את יכולה להשתגע. אם תשאלי, יכול להיות שתתחרפני, אם תשאלי, יכול להיות שתמותי. מה יהיה עלייך? ממש עליי. יש את הקטע שאת אומרת, תקשיב, אתה לא תאיים עליי. אם אני אשתגע, אני אשתגע. אם אני אמות, אני אמות. אני רוצה לדעת למה, למה, מי אתה, מה אתה רוצה ממני, מאיפה באת לפה? חזק לאללה. מה? חזק לאללה. אוקיי. בסדר, אני אנסה לעשות, אני אין לי דבר. תגיד, את חושבת שאני לא פחדתי להשתגע מהדברים האלה, מה זה לא מפחיד. כל אחד ששואל את השאלות האלה מתחיל לפחד. אז זהו, עכשיו אני בסוג של רגרסיה בגלל כל השאלות האלה, אתה מבין? מה זה אומר? זה אומר שאני בכלל נחסמתי לגמרי, עם כל השאלות הלמה, אני כבר, יש לי כבר, למה? אני כבר לא יכולה לשמוע את הלמה הזה. אבל בואי תתחיל עם השאלה. עכשיו שבא לי הלמה, לגבי דברים, אז הוא אומר לי, תקשיבי, עכשיו תקשיבי טוב. אם נבנה את זה היה, אז הוא אומר לי, עכשיו תקשיבי טוב. לא מוכן לשמוע את הלמה הזה כבר, מה נסגר איתך? אני אמרתי, נקודה. את לא מבינה? מי אומר? הוא, החולה נפש הזה פה בפנים, הטמבל הזה כאן. עכשיו זה כאילו, זה נשמע... אני רוצה להבין למה אתה צוחק. למה זה מצחיק אותך? כי בטח אתה אומר כמה זה... לא, לא, כי אני בטח אומר, יאללה, איזה סרטים, איזה סרט היא חיה הזאת. אני לא מבינה כמה זה כאילו זה. כמה זה כאילו? סתם. כאילו סתם. לא בדיוק סתם לגמרי, זה היה כל כך, בסוף, אתה תביני למה זה לא כל כך פשוט להבין את זה. בסוף, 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 אתה תביני גם למה זה לא פשוט, למרות שזה כל כך פשוט, זה לא כל כך פשוט. יש סיבה שזה לא כל כך פשוט להבין את זה. אוקיי. רגע, אני לא מבין, אבל יש בתוכך קול שאומר לך, אל תשאלי למה את מפחדת, או למה את רוצה. כן, יש בקול ש... שהוא לא מוכן, מה זה לא מוכן? בואי נדבר עליו, בואי נדבר עליו. בואי נדבר על הכל הזה. אוקיי. בואי נדבר על הכל הזה. אוקיי. ומה את חושבת שהוא מפחד? הרי הוא מפחד. הרי אני תמיד אמרתי בספרים, בהרצאות, מי אומר לך, אל תשאל שאלות? הוא שמסתיר ממך משהו. כן. נכון? אתה עולה עליו ואתה קולט אותו משהו. לא, רגע, רגע, רגע. אני רוצה לחקור אותך עכשיו. אז הוא מתחיל להעמיד פנים, מתחיל לשובב אותך בתשובות. אתה אומר לו, רגע, אבל זה לא עונה לשאלה. אתה מסובב אותי. אני שאלתי למה אתה רוצה להרגיש טוב, כי אני לא רוצה להרגיש רע. אבל לא אמרת לי כלום בזה. אז אתה נכנס פנימה, ואז כשהוא קולט שאתה נוגע לנקודה, הוא פתאום מתחיל להשתולל. זה כאילו סיפורים ועניינים. נכון. למה הוא משתולל? הוא מפחד במשהו. הוא מפחד שהוא יאבד את האחיזה שלו. הוא מפחד במשהו. זאת אומרת, מי פה מפחד? זאת אומרת, מי שאומר לך, תקשיבי, תקשיבי לי טוב, אם את אל תשאלי למה, ואם תשאלי למה, אני חסר אותך. למה הוא כל כך מאיים עלייך? כי הוא מפחד. הוא מפחד. אני לא יכולה להבין שכל זה בתוך הראש שלי. רגע. רבי נחמן אמר, זה כמו בזירה. שכשהבן אדם רואה שאת עומדת לחסר אותו, אז הוא אומר, עכשיו אני חייב לתת את כל הכוח שלי כאילו. וכאילו נלחם על חייו. כאילו כשאת מתקרבת פנימה, הוא כאילו אין, עכשיו הוא נכנס בך, שאלות את האיזי, רק כאילו... אבל בינתיים, הוא היה מלך רק במילים. אנחנו עושה לך משהו? קרה לך משהו? לא. לא? זה אבסורד, אתם יודעים, זה אני משתגעת, אני קוראת איזה שינוי. אוקיי. טירוף. לא, אבל אני רוצה להסביר לך משהו. אני מבינה מה אתה אומר. הפחד... אני יכול להגיד לך שמבית מסוים, אני סוג של פושע. למה? כי אני כאילו, כאילו את הדברים הכי, כאילו חושף לך את, ה, את, ה,
את נקודת התורפה של המציאות. הבינה כאילו? יש כאילו מציאות שהיא זעזעה, פתאום אני בא למישהו ואני אומר, אני אתן לך את הטריק איך לעבוד על המציאות. כי אני יכול ללמד אותך איך את יכולה לשלוט ברצון. כאילו, זה כאילו כמו פרצה של המערכת. אוקיי. ואז המערכת רואה והיא רועדת, היא מתחילה לאיים עלייך. אנחנו תיזהרי, תיזהרי, תיזהרי. עכשיו, האם את מצליחה להבין בהיגיון שלך שלמה לדעתך את פתאום מפחדת יותר? למה פתאום את יותר מפחדת לשאול למה? כי הוא מפחד לאבד את האחיזה שלו. את מצליחה להרגיש את זה? מצליחה להרגיש שמשהו הולך לזוז? כי השאלות למה האלה בסוף יגרמו למשהו הרי, ובסוף הרי יקרה משהו בסוף. אני מרגישה שעכשיו הוא קם במלוא תפארתו, הנאצי הזה שם, והוא לא רוצה שאני אזוז מן השמאלה עם השאלות שלי, לא רוצה שבכלל כלום, כלום, שזה המקום הכי קשה, ואני מרגישה שאני הולכת אחורה, שאני לא נלחמת, אני כאילו, הוא מנצח אותי, בסופו של דבר. אמר לי, אל תשאלה, אמר לך, אתה יודע מה טוב, יאללה, כבר אין לי כבר כוח אליך. אתה משגע אותי. עכשיו, לא מבינה שזה כל זה בראש שלי. זה ממש אמיתי. בתחושות אמיתיות. אבל למה הדבר דומה? אין לי כוח אליך, אז תמשיך להרביץ לי. אני לא רוצה שימשיך להרביץ לי, אבל אני מפחד כבר, אבל זה כואב לי. אז מה הטריק אומר? אז מה הטריק אומר? כשהוא מפחיד אותך, תעשי לו יותר חזק. איך? למה? בלמה? נגיד שהוא מפחיד אותך, הוא אומר לך, תיזהרי, אוי ואבוי לך אם תשאלי שאלה. למה? הוא אומר לך, מה? למה? יותר חזק פנימה. אין, אבל קשה לי עם השאלה. כן, ואת קודם כל הבנת. זה האקדח שאת מאיימת עליו. כן, עם הלמה. שהוא מאיים עלייך. את אומרת לו, הבנתי, אבל למה? אבל הוא מחבל את המערכת בראש. לא נכון. כן, נכון. אם הוא מחבל את המערכת, גם הוא מת. לא. אם הוא מחבל לך את המערכת, גם הוא מת במקום. כאילו אני מרגישה שהוא מחבל את המערכת, שאני שואלת על למה, אני לא יכולה... לא כשאיבור הוא נותן לך אדרוף. לא. אז את אומרת לו, כאילו תיזהרי. ואז עכשיו יש לך אפשרות לתת לקוט אותו בחזרה. הבנתי שאתה מפחיד אותי שאני לא אשתגע. למה אני אפרה לי להשתגע? אין לו תשובה לזה. אין, יש משהו מעבר לזה. נכון. אני מגיעה להן תשובה, אבל זה לא מספק אותי. לא. יש מעבר... משהו אחר, אבל כאילו, זה כמו משחק כזה, כמו, תקשיבי, זה סוג, תקשיבי, זה אולי ישמע לך מטורף. בסדר, הכל נשמע לי כמו מטורף. אוקיי. מיוחד אני לעצמי. רגע, אבל את מכירה את הסרטים הבדיוניים האלה, שאתה כאילו נכנס לתוך משחק מחשב, כן. צריך לפצח אותו, לצאת ברמות, בשלבים, את כאילו נמצאת עכשיו בתוך משחק. יש לך רמות, לצאת החוצה. כאילו, בכל הרמה יש חיילים ושומרים, זה כאילו בתוך איזה משחק. את צריכה לפצח את הרמה הזאת, להבין איפה מה הפחד. אוקיי. יש שם חיילים ושוטרים, הרביצים לך וכו', מלות, סכינים, איומים, השפלות, הכל. עוד שכבה. רוב האנשים, דרך אגב, תקועים ברמה הזאת שאת נמצאת. רובם. אחר כך יש מסלול... אחר כך יש הנתיב המהיר. כולם תקועים בפקקים, זה הפקקים. טוב, אז איך אני שומע את האוטוסטרדה הזאת? רבי נחמן אומר, שאף המלך ענב. כאילו, מה אתה אומר? שלא התקדמתי בעצם? לא, בסדר. גם בפקקים יש כאלה שקוראים להציע. יש כאלה שעוד לא יצאו בכלל הדרך. אוקיי. תקשיבי, רבי נחמן אומר שיש את המלך הענב, שבדרך אליו יש שביל צר, שהוא כל כך צר שאתה עובר שמה, ויורים עליך תותחים, יש כאילו תותחים שיורים עליך, ואתה צריך להמשיך לצעוד, יש שם ביצה, שאתה כאילו אם אתה עובר, אתה צריך להמשיך לצעוד. אין פה זה, אתה צריך להמשיך לצעוד. לא מעניין כלום, אתה ממשיך לצעוד פנימה, לתוך הערפל. יש ערפל, פחד, רגע, מה יקרה בו? אולי יש מאחורי מילימטר מפלצת. פנימה, על החיים ועל המוות. אוקיי. שהפנימה הזה הוא לתוכך לצורך העניין, זה להבין מה עובר לך במוח. הפנימה הזה זה בעצם את נכנסת לתוך עצמך. זה כאילו את מנסה, כאילו המחשב מנסה להבין את עצמו. עכשיו אני רוצה להגיד לך עוד דבר.
כי זה קשור לעוד כמה מיניים. הסיפור הזה של להיות על המנגל, נחידדתי את זה, נסביר את זה עוד פעם. לשבת על המנגל זה מאוד נחמד. אבל האמת האמיתית זה אל תשב על המנגל, תיכנס פנימה. כי הרבה פעמים בן אדם אומר, טוב, אז אני מעדיף לחכות שהחרדה תעבור. למה? כי הוא מפחד לשאול את עצמו למה אני בכלל בחרדה. נכון. כי הלמה בחרדה זה יותר מפחיד מלהישאר בחרדה. נכון. ואני אומר לך ש... אם, אם, אם הבן אדם לא שואל את השאלות הנכונות של למה אני בחרדה, הוא יכול, מה זה להיות על המנגל שבוע. וזה לא נתן לו גם כלום דרך אדם. כי למה? כי זה יעבור ויחזור, יעבור ויחזור, יעבור ויחזור. אני לא יודעת מה לשאול, ואני לא יודעת מה לשאול. למה, למה, למה קובע? הוא אומר לי, תקשיבי לי טוב. לא, תחשבי, לא, בואי תחשבי. עכשיו ברצינות אני מדברת איתך. פחד הזה בא ואומר... איזה מהם, איזה מהם. לא, בואי תדברי עליו. זה פחד אחד מרכזי שהוא מתפשט, זה כמו סרטן. הוא תפס עכשיו את כל הכיוונים. כאילו זה פחד. עכשיו שאין לו, לא בדיוק מה הסיפור שלו, אבל הוא פשוט שם. כי כשאני מתחילה... פחד ממה? מכל מיני דברים. פחד לעשות דברים מסוימים. מה יש מאחוריהם? היה פעם בחור חכם. איך קראו לו? מי נחמן? נחי? לא, אליעד. היה? היה. אה, הוא לא פה? אולי, מי יודע? אני מדברת. היה פעם בחור בכפיל שלו. היה פעם בחור, קראו לו אליעד. הוא כתב ספרים שלמים שמסבירים את הדברים האלה. היו אנשים עוד יותר חכמים שקראו את הספרים האלה ולא הבינו את התשובות. לכן הוא אמר, אני צריך להסביר, כי זה שכתוב לא הבינו, עכשיו אני אסביר. אז יאללה, גור. לא, כי זה כבר מוסבר, הדברים כבר מוסברו, דברים כתובים, אחר כך תגידי, הנה, זה היה כתוב מלך התחילה. זה לא מספיק. אני יודע, לכן אנחנו מדברים. לא מספיק, לא מספיק. כי רואים, כאילו רואים, רואים, הנה כתוב, לא, לא מבין, לא מבין, מה כתוב? הנה כתוב, לא מבין. זה נורא נחמד לצחוק ככה בדיעבד. אתה יודע מה אתה עברת עם עצמך, אז אני מניחה שזה... אני גם רוצה. אני קצת ליהנות, מה קרה? אני לא נהנית אבל, אני רוצה... אני כן נהנית. לא, זה טוב שאנחנו צוחקים. אחרת לא יבואות. מלנכוליה רצינית פה. אבל אני רוצה לפתור את זה כבר, אתה מבין? אני רוצה די, נמאס. עכשיו תגיד, אולי לא נמאס לך באמת, אולי לא באמת... אתה יודע, אני יודע, את אמרת, אני רוצה לפתור את זה, את לא אמרת, אני אפתור את זה. מבינה את ההבדל? אבל צריכה להבין איך אני רואה שאת לא מספיק רוצה. למה אני לא רוצה? אני אמרתי שאת לא רוצה? למה אני לא מספיק רוצה? אבל את שמת לב איך אני קלטתי סתם, דוגמה בניסוח שלך, מה את אמרת? מה את אמרת? אני אמרתי שאני לא בטוח רוצה. לא, את אמרת, אני רוצה לפתור את זה. אני רוצה לפתור את זה. למה לא אמרת? לא, אני אפתור את זה. מבינה את ההבדל? הנחישות? יש, אני אפתור את זה. לא יודעת מה, אני פותרת את זה, אני רוצה את אחרי הפתרון. כי זה הפחד. יש, אני רוצה לפתור את זה. מה זה אני רוצה לפתור את זה? יש, אני אפתור את זה, אני עכשיו הולכת לפתור את זה. לא יודעת מי רוצה. אבל איך אתה יכול להגיד לבדעות משהו שאני לא יודעת בכלל מה... שבאמת רוצים... אומרים אני אפתור את זה. לא אומרים אני רוצה לפתור את זה. אני רק, אני כאילו בודק כמה את באמת רוצה לפתור את זה. אז אוקיי, אז תסביר לי את הנקודה הזאת. למה זה ה... כי את מפחדת, לא לפתור, כי את מפחדת מלהתחייב לדבר, שלא אתה צריך למצוא לו פתרון. נכון. למה את מפחדת? בגלל שאת מאותו סיבה שאת מפחדת, כי למה את מפחדת? תתחייבי, מה אכפת לך? תגיד אני אפתור את זה, מקסימום מה יקרה? מה יכול לקחות? מקסימום, מה יקרה? ואז עוד פעם בא הפחד. ואז עוד פעם בא הפחד. הוא נכנס שם בבינה, אתה מבין? בואי נתחיל מההתחלה. יאללה. מה הדבר שאת הכי רוצה? או הפוך, מה הדבר שאת הכי לא רוצה שיקרה? שזה אותו דבר. אני נתחיל עם, אני אגיד מה אני רוצה. מה אני הכי רוצה. יש הרבה דברים. מה את רוצה? מה הדבר ש... נגיד ככה לסיכום, כאילו משהו שמסכם את הכל. רוצה להיות להרגיש שלמה עם עצמי, נגיד ככה, אוקיי? כאילו ש... מה את הכי לא רוצה? בדיוק ההפך. אז זה מה את במילים שלך?
להרגיש כאילו שלמה, זאת אומרת סוג של שליטה, להרגיש שאין לי שליטה או משהו. שליטה? את חייבת להבין מה את רוצה, למה אני שליטה, שלמה, מה את רוצה? זה אותו דבר. מה אותו דבר? להרגיש, לא, זה לא נכון. את יכולה להגיד, אני מרגישה שאין לי שליטה, אבל אני שלמה עם זה. את יכולה להגיד, אני שלמה עם זה, אבל אין לי שליטה. זה בדיוק המקום. מה חשוב לך יותר? זה מה שאני רוצה. אני רוצה להרגיש שאין לי שליטה ושלמה עם זה. עכשיו, זה התוצאה הסופית. אז מה את רוצה? שתהיה לך שליטה? כי את חייבת להתמקד, את חייבת מיקוד, מיקוד. מה את רוצה? אם את אומרת, אני רוצה להיות בעלת ערך, וזו לא תשובה מדויקת, את לא עוברת לשלב הבא. זאת לא תשובה. רגע, אני מסביר לך משהו, תקשיבי. אם אני שואל לך מה את רוצה, להיות בעלת ערך. אם את לא נותנת את התשובה המדויקת למה את רוצה, אי אפשר לקדם אותך לשלב הבא. אתה צריכה לחשוב כל טוב על זה. מה אני באמת רוצה? לעשות אלמינציה. כן. כי עכשיו הבעלת ערך נראה לי סתם. אם היא הבעלת ערך, זהו? לא. אוקיי, אני לא יודע, אני רק אומר בשבילך. לא, לא, לא. אני מנסה לחשוב באמת מה הדבר. כאילו, מה הדבר? כי אני יכולה לתת לך פה מלא... אני רוצה שלא יפגעו בי. זה כל הדבר. זה לא יפגעו. לא, זה לא. אני רוצה שליטה. שליטה. למה אני רוצה שליטה? זה הדבר, שליטה. זה הדבר. לא. תראה, אני יכולה להגיד לך באופן ממש כוללני, כאילו אני רוצה להרגיש שלמה. עכשיו, מה זה שלמה? אני לא באמת יודעת. אין לי מילה. קודם כל יש לי שאלה. שאת רוצה להרגיש שלמה? זה מה שאת חושבת שאת רוצה? נניח.